לפני שמתחיל הסרטון חברים, אם אתם אוהבים מכוניות ספורט, מכוניות על, פרארי, למבורגיני וכל זה, זה הערוץ בשבילכם. הערוץ הזה עוסק רק במכוניות ובמכוניות בישראל. מה קורה אנשים הנשמע? אז ביום שישי, ה-11.8.2018, קרה משהו לפרארי 458 בכביש 6, עם ג'אנטים של עוז, שצילמתי אותה בעבר. היא נשרפה. וואלה, זה פרארי. וואלה, זה פרארי. עכשיו, יש הרבה תיאוריות למה היא נשרפה, איך זה קרה. אז בוא נבהיר משהו אחד. קודם כל, לא הייתה תאונה, וכתוצאה מהתאונה המנוע התחיל לעלות באש והרכב נשרף. לא הייתה שום תאונה, אין שם סימנים של תאונה. אני בדקתי וחקרתי ודיברתי עם אנשים ויש לי תשובה בשבילכם. אז בואו נתחיל קודם כל שלפרארי 458 יש סטריאוטיפ שהיא אוהבת להישרף הרבה. יש הרבה תמונות באינטרנט וסרטונים שהיא נשרפת ויש סיבה בגלל טעות קטנה של פרארי. אז אנחנו מדברים על כיסוי קשת הגלגל של ה-458 האחורי שפרארי החליטו להדביק אותו עם דבק. עכשיו הבעיה של הדבק הזה הייתה נטייה לזול ואז להיכנס לתוך המנוע ואז כתוצאה מכך מתחיל להישרף המנוע. אבל זה לא היה קורה תמיד. אז קודם כל זה עובד ככה. למכוניות האלה יש חום גבוה מאוד במנוע, ביחד עם חום צמיגים, ביחד עם היום החם שהיה באותו יום, ושזו הייתה נוסחה מצוינת לדבק להמס, להיכנס למנוע ולהישרף. עכשיו, פרארי עלו על הבעיה הזאת, אני לא יודע בדיוק באיזה שנה, אבל ממש כשיצא פרארי 458, וקראו לכל הרכבים חזרה למוסך שיתקנו את הבעיה הזאת. עכשיו, הבעלים הקודם, או הבעלים הראשון, של הפרארי 458 הספציפית הזאת, לא הביא אותה חזרה למוסך. ואז הוא מכר אותה מתי שהוא מכר אותה, ואז הבעלים החדשים לא ידעו בעצם שהוא לא שלח אותה לתיקון. ובעצם הרכב לא תוקן, וזה מדהים שלא קרה לרכב שום דבר עד עכשיו. נגיד הוא קנה את זה בשנת 2012 כשפרארי הגיעו לישראל, אז זה 6 שנים שלא קרה לרכב כלום, שלא נשרף בעצם, זה די נס הייתי אומר. ובשריפה עצמה אף אחד לא נפגע כמובן, והכל בסדר עם הבעלים ועם האנשים, וזאת הייתה טעות תקשורת בין כולם כנראה, ואין לי כבר מה לומר. חבל על פרארי, לא? טוב חברים, זה הכל להיום, אני מקווה שההסבר הזה היה מספיק טוב בשבילכם, כי זה ההסבר הנכון. של מה שקרה באותו יום ולא איזה תיאוריות או בערך מה קרה ואולי זה קרה, אולי זה קרה, זה בעצם מה שקרה. אז תודה רבה שצפיתם, מקווה שנהנתם. אם אהבתם תשאירו לייק, שייר וסאבסקרייב ונתראה בסרטון הבא!